כבוד יושב-הראש, מתנהלים פה שני דיונים במקביל, ואני חייב קודם כל, אולי לא כמנהגה של הכנסת, להתייחס קודם כל לנושא הרשמי שעליו אנחנו מדברים, וזהו החוק. חברי, חבר הכנסת שטרית, אני הולך להצביע נגד החוק שלך, לא משום שהוא, ואני בטוח שהוא נעשה בכוונה טובה, אבל לצערי הרב, החוק הזה הוא המשך ישיר של נושא המאגר הביומטרי שאתה מקדם. בסופו של דבר, גם הסקירה הזו של כל תינוק שנולד בישראל תהפוך להיות מאגר. אין דבר כזה שמדינה לא שמה יד על מידע כזה. אנחנו רואים עכשיו כיצד ארצות הברית הגדולה שבמעצמות זכויות האדם, יודעת לשים את ידה על המאגרים הפרטיים ביותר, על חברות ענק פרטיות, אנחנו מדבר על גוגל ואחרות. אין מצב, תשכחו מזה רבותי חברי הכנסת, שהנתונים האינטימיים ביותר, הפרטיים ביותר, של כל אחד ואחד שנולד בארץ הזו, לא יאגר על ידי האח הגדול, המדינה שיקרה לנו יותר מכל מצד אחד, ושאנחנו צריכים להישמר מפניה יותר מכל מצד שני. לכן אני אצביע נגד. הייתי שמח להמשיך ולפרט בנושא הזה, אבל אני לא יכול שלא להתייחס לנושא שהועלה כאן על ידי חברת הכנסת גלאון. תראו, חברים, ואני פונה דווקא לחברים משמאל, הדברים שאמרתם לגבי חברת הכנסת זועבי, אני מסכים איתם. בעיקרון אני מסכים. הצורך להילחם על זכותו של כל חבר כנסת לומר את דעתו וכו'. יש לי שתי בעיות איתכם. בעיה ראשונה היא שאתם יודעים, כשאתם מדברים על זכותו של אדם לומר את דברו בכל מחיר, וכשאני, שבאתי מהצד השני, חוויתי ואחרים חוו, בוא נאמר ככה, אתם אלופי העולם בדה-הומניזציה ודה-לגיטימציה של דעות שלא מתאימות לכם. אני מדבר לאורך שנים, לא אתם באופן פרטי. תודה רבה חברת הכנסת תמר זנדברג. חברת הכנסת זנדברג, תודה. היית רשומה ולא היית מוכרחת לך לעלות ולדבר. תודה. מה שאני אומר הוא שכש... וגם היושב ראש בעצם רמז לדברים הללו, התחושה היא כשאתם רצים להגן על חברת הכנסת זועבי, שהיא בוודאי לא מדברת מתוך מניעים של טובת המדינה, כן? קשה שלא להרגיש ש... איך אומרים, אחת בפה ואחת בלב, לא כך נהגתם עם יריביכם שמן הצד השני של הקשת הפוליטית, שם ידעתם יפה מאוד לסתום פיות. ולעצם הטענה, זה נכון שכל טענה צריכה להישמע, אבל אין זה נכון שאין גבולות לשיח. אני ישבתי כאן, וכשחברי כנסת ישבו את חיילי צה"ל במהלך הקרבות לרוצחים, באותו רגע שמתי גבול וזרקתי אותם מהכנסת, כאן מהדוכן הזה. לא יכול, עם כל הרצון לפתיחות שחייב להיות, מסכים לחלוטין, לא יכול להיות מצב שאין גבול לשיח. חייבים לדעת גם לשים גבולות לשיח, ואת הגבולות הללו חצתה חברת הכנסת זועבי. ולסיום, אדוני היושב ראש, הבעיה היא לא חברת הכנסת זועבי. אני אומר לך, וזה יפתיע את כל היושבים כאן, אני חושב שטוב שחברת הכנסת זועבי נמצאת בכנסת. אני חושב שחברת הכנסת זועבי מציבה מראה חשובה ביותר מול כולנו, מראה לכולנו שבעצם הישראלי זקוק לערבי כדי לשכוח שהוא יהודי, והבעיה האמיתית היא באמת לא חברת הכנסת זועבי. היא רק הסימפטום של הבעיה. הבעיה האמיתית היא העובדה שבית המשפט העליון לא נבחר על ידי נציגי ציבור, אין להם שום השפעה אמיתית על הבחירה שלו, לא משקף את ערכיו של הציבור. ושוב רבה. ושוב, כאשר הרב כהנא נזרק מהכנסת, כמובן זה מקבל את כל התמיכה של בית המשפט העליון, אבל כאשר הכנסת מחליטה שחברת הכנסת זועבי ודומיה לא יהיו בכנסת, אזי בית המשפט העליון שוב ושוב משיב אותם לכנסת. הבעיה היא במקרה הזה לא הכנסת וגם לא זועבי, הבעיה היא בית המשפט העליון. תודה רבה.